אני הולך להביא צוותא רס בינינו, לא יעבור שום דבר. יואו, נועם! מה? תקשיבו גם אתם, לא לדבר עד הזאת, תנו לי לדבר. נו? אגידי רעיון קטלני. שם את הגרה פה 200 מטר, נותן קפיצה, מביא אותה רגע. איך תביא אותה? יש לי שטח מחסומים. אמרתי לך עד הסוף, נכון? נו. אתם עורכים פה את השולחן מעבר לגדר, עושים להם שולחן בשר, קצת צלחות, בלגנים. רואי מדומיין לחלוטין. אני הולך להביא צוותא. נשמה, יש סגר. שמרנו עד עכשיו את החוקים. אבל בדיוק בגלל ששמרנו, אנחנו נקיים. אבל אם היא תהיה מחוץ לגדר באמת? אבל זה לא נעים, מה מחוץ לגדר? ואז מה, נשאיר לה וזה? מתאים, מוזיקה, בלגן, יום העצמאות. אתם הולכים להתלבש עכשיו. האמת, זה לא רעיון כזה רע. את איתי, אה? כאילו, איך נחגוג לה, ליאור? נפריד את השולחן, לא נתקרב, לא נתחבק, כאילו, מה כבר יכול להיות? רוי יסתדר בדרך, אנחנו נארגן פה בינתיים את הדברים. מה כל אחד עושה? את בדרך כלל עושה חמוצים, היום את עושה בקלאווה. עושה חמוץ. אוקיי, אתה, סלטים, קריוקי, ובשרים, אח שלי תדאג לזה. ונועם, את לא אחרי אימון עם רובן עטר, לך עשי מנהלן נורמליות, את בגדים יפים, מה קרה יום העצמאות? בסדר, אני אתלבש, תירגע. את, תעבדי על החיוך שלך. כי אני לא חוזר ואת לא ככה, את שומעת אותי מה אני אומר לך? אם עושים את זה, אז עושים את זה עד הסוף. כולם מחייכים ודי. נו, תראי לנו. תראי. יאללה. מצד אחד אני לא מאמינה שהיא תצא לפועל, כי בוא, סגר. ומצד שני, אין דבר העומד בפני הרצון. רוי רוצה, רוי עושה.